לכם, לכל הצופים בבית. אנחנו כאן, בעזרת השם, נתחיל היום סדרה מאוד מאוד נחמדה, מיוחדת, סדרה פילוסופית בנושא של, כמובן, שכולנו רוצים לשמוע יהדות, פילוסופיה עמוקה. אנחנו נתחיל ללמוד ספר מסוים. הסדרה הזאת הערך כמה שיעורים. טוב ככה לעקוב, והספר הוא בעצם ספר שהרבה מאיתנו אולי לא שמעו עליו, אבל זה נקרא דרך השם. כתב אותו רבי משה חיים לוצאטו. זה הספר המיוחד. ספר אמנם דק, קטן, אבל אחד הספרים אולי יותר מיוחדים ביהדות, שכתבו אותם אחד מגדולי המקובלים. קצת נדבר היום על מבוא על הספר הזה, מה אנחנו הולכים ללמוד במשך השבועות הקרובים, במשך השיעורים הקרובים. ספר מאוד מאוד מיוחד. את הספר הזה, כשכתב אותו רבי משה חיים לוצאטו, הוא בעצם כתב אותו בתקופה של בערך, הוא חי בערך לתקופה של לפני 250 שנה. אדם גדול, מקובל גדול. הגאון מווילנה אמר עליו, אם אני הייתי חי בתקופה של רבי משה חיים לוצאטו, כשהוא קרא את ספר אחד, את אחד מהספרים שלו, מסילת ישרים, הוא אמר, אם הייתי חי בתקופה שלו, אז הייתי הולך ללמוד ממנו תורה, מאותו רבי משה חיים לוצאטו. היהודי הזה חי, ככה רגע כללי עליו, הוא חי באיטליה, הוא נולד בפדובה שבאיטליה. הוא נפטר בגיל מאוד מאוד מוקדם, הוא לא חי הרבה שנים, הוא נפטר בגיל 39, בשנת התקז הוא נפטר. ותוך כדי השנים המאוד מאוד מועטות שהוא חי בהן, הוא הספיק לכתוב הרבה מאוד מאוד ספרים. אחד הספרים אולי הגדולים ביותר, המפורסמים ביותר שכתב הרמח"ל, זה ספר שנקרא מסילת ישרים. שכל יהודי ככה שלומד תורה, שמתעמק בתורה, אולי שמע, אולי עבר עליו. יש עוד ספר אחד מאוד מאוד מיוחד, כתב אותו הרמח"ל. ספר שנקרא דעת תבונות, שמדבר בעצם זה דו שיח בין הנשמה לבין השכל. שאלות ותשובות בין הנשמה לבין השכל. והספר השלישי המפורסם שכתב, זה הספר שאנחנו עתידים ללמוד אותו דרך השם. ספר פילוסופי, יהדות, בעצם זה ספר קבלה, אפשר להגיד, קבלה אבל מופשטת יותר. הרמח"ל עצמו היה מקובל גדול, הוא היה אדם שבאמת כל תורת הקבלה שקיבל מרבות רבותיו, הוא כתב את זה בספרים האלה, בספר הזה, הפשיט אותם. הספר הזה הוא מאוד מאוד עמוק. ואנחנו בערך נשתדל לקחת את הנושא המיוחד הזה, הגדול הזה, להוריד אותו לרמה שלנו ולהבין דברים פשוט נפלאים. מי שפעם יצא לו להיות בטבריה, ממש ממש צמוד לקבר רבי עקיבא בטבריה, ככה נוף יפה, הכנרת למטה, רואים ממש ממש מקסים, נוף מקסים. צמוד לקברו של רבי עקיבא, יש גם את קברו של הרמח"ל הקדוש, יש אומרים שהוא נפטר באקו, אבל קברו מצוי בטבריה, ו-39 שנים שהוא באמת עמל בהם, הוא הוציא לאור הרבה הרבה מאוד מאוד דברים מיוחדים ויפים. קצת אולי נעשה פחות או יותר על מה אנחנו הולכים לדבר. אז הספר הזה מחולק בעצם לארבעה חלקים. ארבעה חלקים עיקריים, הוא לא ספר גדול, הוא ספר שיש בו אולי 160 או 168 עמודים סך הכל. ובחלק הראשון, היום אנחנו קצת נדבר על ההקדמה, על המבוא, מה אנחנו עתידים ללמוד. החלק הראשון מדבר בעצם על יסודות המציאות. מהי המציאות בכלל? העולם, הבריאה, הגלקסיה. זה החלק הראשון, והוא גם מתחלק לכמה חלקים. יש עוד חלק בתוך החלק הזה, שכולנו בטח נשמח מאוד מאוד לשמוע על זה. זה על הבורא. מהו הבורא? מי הוא הבורא? מה הוא צריך להיות? אם יש לו תכונות? האם אפשר ללמוד על הבורא משהו? או בעצם מה הוא לא? דרך השלילה אפשר ללמוד על הבורא. זה אחד מהחלקים בחלק הראשון. חלק נוסף שמאוד מאוד מעניין את האדם אותנו, זה בעצם על תכלית הבריאה. אם יש בורא, לשם מה הוא ברא את העולם? בצורה אולי בזווית קצת שונה. לשם מה הוא ברא את העולם? ואם הוא ברא את העולם, איפה האדם, חלק נוסף, נמצא בתוך הבריאה הזאת? מה תפקידנו? אם יש לנו בכלל תפקיד? איפה אנחנו נמצאים בכל הבריאה המיוחדת הזאת? זה חלק שלישי שנלמד אותו. במצבו של האדם בעולם, גם אנחנו נמצאים כאן, והדרכים שלפנינו, בדרך פרטי, בדרך כללי, ובחלקי הבריאה ומצביהם. זה מה שנקרא דרגות בתוך החלק הראשון. חלק נוסף שנגיע אליו, בעזרת השם, זה בהשגחת הבורא יתברך שמו.
איך בעצם הבורא מנהיג את העולם, ההשגחה של הבורא לעולם, איך בעצם הכל פועל, כל המערכות האלה. נגיע לדברים אולי קצת ברומו של עולם, על עולמות עליונים, על דברים כאלה שאנחנו מאוד מאוד ככה נרצה להיכנס איתם לעומק. חלק שלישי מדבר בנפש האדם, ברוח הקודש, בנבואה ובפעולות דווקא שלא בדרך הטבע. תשימו לב, יש פה באמת דברים מעניינים. בעניין ישראל והאומות, השגחה פרטית, השגחת הכלל, ממש ממש יצא לי ברוך השם ללמד את הספר הזה כבר כמה וכמה פעמים. החלק האחרון מדבר בעבודת הבורא. ובאמת כשיצא לי ללמד את הספר הזה, וכל פעם שאני מלמד אותו מחדש, אני מרגיש ממש ממש ככה התעלות מסוימת, יש פה המון חומר, הרבה דברים יפים, ואני מקווה שנוכל בעזרת השם כולנו ככה להתעשת וללמוד ולקחת את הדברים המיוחדים האלה שבספר הזה. אבל ההקדמה שבספר בעצם מלמדת אותנו איך לחשוב, כי הספר הזה זה ספר חשיבה. אפשר להגיד שזה ספר מאוד מאוד שמתעסק בלוגיקה, בפילוסופיה, בדברים עמוקים שאנחנו צריכים לדעת איך לחשוב. אז אולי הייתי בעצם ברשותכם רוצה להתחיל לפתוח באיזה סיפור קטן שקצת נותן לנו הבנה איך לחשוב. נשמע את הסיפור, נצא להקדמה ו... נמשיך הלאה. אז הסיפור הזה מסופר בתקופה של לאחר מלחמת העולם השנייה, אי שם באירופה, מיד לאחר השואה האיומה, קמו כל מיני קבוצות של נוכלים באירופה, והאנשים האלה רצו לעשות כסף טוב. אמרו, רגע, אם נרצה לעשות כסף טוב, משהו מהיר, מה נעשה? הם המצאו איזו מכונה, הם שכללו איזו מכונה מאוד מאוד מיוחדת, והמכונה הזאת בעצם מה שהיא עשתה, מזייפת דולרים. אבל הדולרים האלה היא מזייפת אותם באיכות כל כך גבוהה, כל כך מיוחדת, אי אפשר אפילו להבחין. הם היו פונים ליהודים. אתם יודעים, יהודים בדרך כלל היו שומרים את הכסף איפשהו בבית, מתחת למזרון, מתחת לרצפה, מתחת לבלטות. היו פונים לאותם יהודים ששרו על הכסף בזמן המלחמה. אמרו להם, תשמעו, יש לנו עסקה בשבילכם. מה העסקה? אנחנו מוכנים לתת לכם סכום גדול מאוד מאוד של דולרים, אומנם מזויפים, אבל באיכות מיוחדת. מה שנעשה, ניתן לכם 100,000 דולר מזויפים, טובים, מיוחדים, אתם תמורת ה-100,000 דולר האלה תביאו לנו 30,000 דולר אמיתיים. כמובן שכשמגיעה עסקה כזאת לאדם או לכל אחד מאיתנו, אם מביאו לנו כזה דבר, דבר ראשון, אם נחליט שבאמת אנחנו רוצים ללכת על העסקה הזאת, לפני שאנחנו הולכים יש משהו שצריך לעשות. מה צריך לעשות? נבדוק. אז אותו יהודי, דבר ראשון מה עשה? אמר, אני רוצה לבדוק, רבותיי, אני לא הולך סתם ולוקח את הכסף שלי ושם אותו על קרן הצבי. אתם אומרים דולרים טובים, אתם אומרים דולרים מזויפים אמנם, אני רוצה לבדוק. אמרו לו, מה הבעיה? התיק אצלהם היה, החזיקו את התיק, נמצאים בו 100,000 דולרים. וואו, אמרו לו, תשמע, אתה יודע מה? אתה רואה שם הבנק? יש מקום יותר טוב מהבנק לבדוק את הדולרים? אמר להם לא. אז הם הכניסו את היד לתיק. שלפו 5 שטרות, כל שטר של 100 דולר, בבקשה 500 דולר, אמרו לו, גש תבדוק. אמרו להם, אתם צודקים, אני גש לבנק. כמובן שהוא מכין לעצמו איזה אליבי, אולי יעלו עליו, אולי יראו אותו, אולי ישימו לב שזה מזויף. הוא מגיע לבנק, עומד מול הפקיד בבנק, אומר לו, שלום, בוקר טוב, תוכל בבקשה לפרוט לי את הדולרים? הפקיד מסתכל על הדולרים, מסתכל על הדפים, לוקח את הטוש שלו, עושה ככה עם הטוש הצהוב, אומר לו, אין שום בעיה, בבקשה, פורט לו את ה-500 דולר. איזה יופי. מה אתם הייתם עושים? הולכים על העסקה? 500 דולר? פרטו בבנק? עדיין לא. אותו יהודי לא היה טיפש. אמר להם, רגע, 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 אתם יודעים מה? מה יכול להיות? יכול להיות שאתם הוצאתם את הדולרים, הכנתם מראש דולרים אמיתיים, ונתתם לי ללכת לבנק לפרוט, ושאר הדולרים בתיק כולם מזויפים. אמת? יכול להיות. תגידו לי רבותיי, איך מתגברים על הבעיה הזאת? נכון, יהיה. מה הוא אומר להם? אומר להם, תשמעו, אני רוצה לבחור את הדולרים. לא, לא, אתם לא תיתנו לי. אני באופן אקראי יכניס את היד לתיק ויבחר לי שטרות דולרים, עם זה אני אלך לבנק. הם כמובן הסתכלו אחד על השני. ככה כל אחד מסתכל אחד על השני בצורה כזאת. אומר, או, יש פה יהודי חכם. חושב, אבל אתה יודע מה? בכבוד. תבחר אתה את הדולרים. שימו לב מה הוא עושה. הוא מכניס את היד לתיק באופן אקראי ביותר, ושולף מתוך התיק, לא 5 שטרות, 10 שטרות של דולרים, 100 דולר כל שטר, באופן אקראי, מלמטה, מהצד, מהפינה, מלמעלה, בכל כיוון. ויש לו 1,000 דולר ביד. אמרו לו, אין בעיה, תלך. אנחנו בטוחים
בדולרים שלנו שהם טובים. הוא ניגש לבנק, עומד, כמובן ליבו קצת פועם ככה בחוזקה, כי בכל זאת פעם שנייה הוא נכנס לבנק. הוא עומד מול הפקיד ואומר לו, שלום, אני בדיוק עכשיו סיימתי פה איזה עסקת רכב, תעשה טובה, אני צריך עוד פעם לפרוט את ה-$1,000 האלה. הוא אומר לו, מה הבעיה? אין בעיה, לוקח תטוש, מסמן, מסתכל באור, מרשרש, בודק, בודק כל מיני סימנים שפקיד הבנק יודע. הוא אומר לו, אדוני, אין שום בעיה. פורט לו את הדולרים, $1,000. שימו לב רבותיי, באופן אקראי הוא בחר. אף אחד לא בחר בשבילו. הבנק פתר, פרט לו את הכסף. נו, הולכים על העסקה. מה אתם אומרים? עסקה טובה, לא? עדיין יש בעיה. הוא היה יהודי חכם. בדיוק כמו שאתם אומרים. רגע, רגע, יכול להיות מה? מה יכול להיות? יכול להיות כשהוא בחר את הדולרים שלו מתוך התיק שהם עמדו בחוץ לבנק, הדולרים היו כולם דולרים אמיתיים. וכשהוא בזמן שהלך לבנק והחליף ופרט את הדולרים, מה הם עשו? הופ, החליפו את התיק. תגידו לי אתם רבותיי, איך באמת אפשר להתגבר על בעיה זו? מה אומרים? נכון, מה הבעיה? אמר להם אותו יהודי, תשמעו, אני לא עד כדי כך טיפש, לחשוב אני יודע. אתם יודעים מה אני אעשה? אני רוצה לקחת את התיק איתי לבנק. מה דעתכם? איתי ביד. שלא תהיה לכם אפשרות להחליף. הם כמובן הסתכלו אחד על השני ככה בצורה מאוד מאוד מוזרה, אמרו, תשמעו, יש פה יהודי חכם. היהודי הזה לא לוקח הזדמנות. אבל הם הסתכלו עליו טוב טוב בעיניים ואמרו לו, אתה יודע מה? בחרות. למה לא? קח את התיק איתך. לוקח היהודי איתו את התיק. לא זז מהתיק. ניגש לכיוון הבנק. עומד בתור, מכניס את היד בצורה אקראית וחופר ושולף 20 שטרות של $100. לא 5 שטרות בפעם הראשונה וגם לא 10 שטרות בפעם השנייה, 20 שטרות. הוא שולף 20 שטרות בפעם השנייה, עומד מול הבנק, מול הפקיד בבנק, אומר לו, אני גם את זה צריך לפרוט. הפקיד החל לחשוד, פעם שלישית. מסתכל עליו טוב טוב בעיניים. אומר לו, הכל בסדר? אמר לו, כן, אני פשוט, יש לי עסקה שאני עכשיו... הוא לוקח את הדולרים, שטרות הדולרים, ומכניס אותם לתוך המכונת רנטגן שבודקת עליהם. בכל זאת, 20 שטרות. אולי קצת חשד עלה בליבו. אז הוא מכניס את השטרות לתוך המכונה, והמכונה עושה בודקת את הדולרים, רנטגן, הכל פיקס מצוין. אומר לו הפקיד, בבקשה. שמח וטוב לבב. רגע, הבנק יכול לטעות? המכונה? הטוש? ודאי שלא. התיק אצלו. הוא בחר באופן אקראי. כבר יותר מ-35 שטרות יש לו בדוקים מתוך כל שטרות שנמצאים בתיק. יכול להיות. מה יכול להיות? הוא יוצא מהבנק עם התיק בידו. איי, איי, אני שואל אתכם, רבותיי, אני שואל אתכם, האם אתם הייתם הולכים על העסקה כזאת? הדולרים טובים. הבנק בדק. התיק אצלו ביד. הוא בחר. הוא שלף. הולכים או לא? למה לא? $70,000 לעשות. הוא גם היה חכם. לא טיפש. אמר להם, אתם יודעים מה יכולה להיות הבעיה? מה יכולה להיות הבעיה? הבעיה, תשמעו, אומר להם אותו יהודי, אולי הפקיד בבנק משתף איתכם פעולה? ואם הוא משתף איתכם פעולה, אז מה עושים? תגידו לי, רבותיי, איך מתגברים על הבעיה הזאת? אם נחשוב טוב, נוכל אולי למצוא איזה פתרון. איך אני מתגבר על הבעיה הזאת? רגע, רגע, רגע. התיק אצלי, אני שלפתי. נבחר בנק, אנחנו. אני רוצה לבחור את הבנק שאני אלך אליו. פה הם ידעו שהם נפלו בפח. אותם שני אנשים מהכנופיה, הסתכלו אחד על השני על היהודי, אמרו לו, תשמע, אתה יודע מה? אתה באמת חושב. אבל, קח לאיזה בנק שאתה רוצה. מה אתה אומר? התיק אצלו ביד. הוא לא משאיר את התיק לרגע מחוץ מהשגחתו. הם נכנסים לרכב, ואז הוא פונה אליהם ואומר להם, ימינה, ישר, שמאלה, הרחוב השני ימינה, הנה הבנק הזה. לא, סליחה, הבנק הזה. הוא בוחר בנק שהוא רוצה, באופן אקראי. הם אחריו כמובן לראות שהוא לא יברח עם הכסף.
הוא עומד עם התיק, נכנס לבנק שהוא בחר בעצמו, הוא מסתכל על הפקידים בבנק ומסתכל את מי אני בוחר, את מי באופן אקראי. הוא מסתכל על הפקיד הזה, על הפקידה הזאת, על הפקיד הזה, והוא מחליט, זה אני עוד, לא, זה. הוא עומד בתור. הוא שולף מתוך התיק 50 משטרות של 100 דולר. הוא עומד מול הפקיד ואומר לו, תשמע, תעשה לי טובה, תפרוט לי את הדולרים אם אפשר. אין שום בעיה, מכונת רנטגן, בדק לו את הדולרים, מסתכל, טושים באור, הכל בסדר, גמור. נו, מה יכול להיות? בנק שני עלול לטעות? אז ליתר ביטחון הוא הלך לבנק נוסף, בנק שמכירים אותו. ועוד פעם הוא פרט 50 משטרות של 100 דולר, ופרטו לו. לא היינו הולכים על עסקה כזאת? אתה לא היית הולך? הבנקים יכולים לטעות? שלושה בנקים? אחד אחרי השני? באופן אקראי השטרות? כנראה שלא. הוא הולך שמח וטוב לבב, לביתו, התיק עדיין אצלו. הוא שולף מתחת למזרון 30,000 דולר אמיתיים, ונותן לו אותם אנשים, ושמח, ברוך השם, יש לי עסקה טובה. סוף סוף עשיתי עסקה טובה. 70,000 דולר רווח, למה לא? אותו יהודי לוקח את התיק איתו ביד והולך לבנק שלו, בנק שפרטו לו, בנק שכבר נתנו לו עבור השטרות האלה דולרים אמיתיים. הוא ניגש לבנק שלו בדרך ברחוב, כשהוא עובר ברחוב עם התיק ג'יימס בונד, אז בכל זאת אדם ככה עם תיק הולך ברחוב. בזמן אחרי המלחמה היו הרבה הרבה שוטרי רחוב שהולכים לשמוע על הסדר, לשמוע על החוק. בכל זאת אחרי המלחמה הרבה אנשים אולי חושבים לקחת את החוק לידיים. אז הוא מסתכל ככה, עובר ברחוב. אתם יודעים, אדם שמסתיר משהו, יש לו קצת מה שנקרא פחד. הוא קצת רועד, הוא קצת מפחד. ושתי שוטרים, שני שוטרים עוברים ככה בכביש. שוטרי רחוב, והוא עובר מולם. וככה הם שואלים אותו, שלום, הכל בסדר? אני לפעמים כשיוצא מחוץ, אני גר בשטחים, אז יש מחסום של הצבא או של המשטרה. אני מגיע לפעמים מאוחר בלילה, אז השוטר או החייל אומר לי, תוריד את החלון כאילו, הכל בסדר? מדוע הוא שואל אותי הכל בסדר? לשמוע את המבטא, או לראות האם אני מסתיר משהו, כי אדם שמסתיר משהו לא מסתכל בעיניים. הוא מוריד את הראש, הוא מגמגם, הוא קצת מזיע, שפתיו מיובשות. אדם שמסתיר משהו אפשר, מי שמיומן, לראות את זה. שואלים אותו אותם שוטרים ברחוב, הכל בסדר, שלום עליכם. אז הוא לא מסתכל עליהם עין בעין, אין קשר עין. הוא עובר בצורה כזאת ואומר להם, כן, אבל בקולו נשמע נימה קצת של, אופ, פחד. הם מסתכלים עליו לאחר שהם עוברים, תגיד לי, הכל בסדר? אתה הכל בסדר? תעצור רגע. אמרו לו לעצור. הוא עוצר, הוא מפחד, הוא מתחיל לרעוד. למה? מדוע? כי הוא יודע שהוא מסתיר משהו. מסתכלים עליו על השוטרים על התיק ואומרים לו, מה יש בתיק? הוא אומר להם, מסמכים? אפשר לראות בבקשה? זה היה חשוד ביניהם? הם אומרים לו, מתבקש בבקשה לפתוח את התיק. הוא לא רוצה כמובן, כי הוא יודע ששם יש לו דולרים מזויפים. איי, הוא מסתכל על אותם שוטרים ורוצה, עכשיו הוא בהחלטה, האם לברוח, האם להשאיר את התיק, מה לעשות? הם מנסים לפתוח את התיק, וברגע שהם פותחים את התיק, הם רואים דולרים. באותה שנייה שהשוטרים רואים דולרים, הם כבר הבינו מראש שהוא כנראה הזייפן, שהוא כנראה זה שמזייף ומחלק דולרים פה בעיר. הם מיד צועקים ומנסים להתנפל עליו שניהם בבת אחת, והוא כל עוד נפשו בו רץ כל זמן שהוא יכול. והוא טס לכיוון רק מחבור, לחבור ואני. הם אחריו, הם שורקים לאנשים, טיפסו, זה הגנב, זה הזייפן. הוא רץ כל עוד נפשו בו, לאן אני אברח? בין הסמטאות, בין המכוניות, בין האנשים, בין חדרי המדרגות. לאן לא? החופש. מולו, לעומת אם אני אתאפס, אני אכנס לבית הסוהר. והשוטרים אחריו לא מוותרים, והוא רץ כל עוד נפשו בו. אחרי בערך רבע שעה של מרדף, מזלו שהוא רץ מהר. אחרי רבע שעה של מרדף, הוא הצליח להגיע לאיזה חדר מדרגות בין הסמטאות, להיכנס שם מאחורי המדרגות, והוא עוצר כולו, נושף ונושם כולו, הוא עומד שם מאחורי איזה קומת מדרגות, הוא שומע את השוטרים בחוץ, איפה הזייפן? איפה הגנב? איפה האם ראיתם אותו? הוא לא זז משם, הוא יודע, אסור לו לזוז.
הוא עומד שם מאחורי החדר המדרגות באחד הבניינים עד חצות לילה. אם הוא יצא, יתפסו אותו. הוא יודע. חופש חשוב מאוד מאוד. מילא, הפסדתי 30,000 דולר, אבל לא הפסדתי לפחות את החירות שלי. בחצות לילה הוא יוצא וחוזר לביתו. שאלה מחשבתית. מה אתם אומרים, רבותיי? בנק אחד, שניים, שלוש. בדקו. איך יכול להיות שזה דולרים לא טובים? איך יכול להיות? באופן אקראי, איך זה יכול להיות? יכול להיות מה? זה הדולרים אמיתיים. כי אי אפשר שבנקים בעצמם יטעו בצורה כזאת. אי אפשר שבאופן אקראי כל השטרות האלה שנלקחו מהתיק יהיו כולם טובים. כנראה שזה באמת כך. התיק, רבותיי, היה תיק מלא בדולרים אמיתיים. נו, אז מה העניין של אותם אנשי כנופיה? אז הנה הסוד הגדול. אותם שני שוטרים שעברו ברחוב, הם היו חברי הכנופיה. ואז ודאי שכמה שתבדוק ואיפה שתבדוק ועם מי שאתה רוצה לבדוק, אין שום בעיה, כי זה אמיתי. אבל השוטרים האלה היו אנשי הכנופיה, והשאלה שאני שואל עכשיו, רבותיי, מה היה קורה? אם אותו יהודי היה מחזיק חזק בתיק, והיה אומר להם, סליחה, מזויף? זה לא מזויף. אלה דולרים אמיתיים, אני מחזיק בהם, אני קובע קביעה חד, חד משמעית. מה היה קורה? מי היה בורח? הם, השוטרים. היי, שאלה קשה. אם כן, מדוע ברחת? מדוע ברחת? אז הנה התשובה, והתשובה מאוד מאוד כואבת. לאותו אדם שבדק, חקר, דרש, מדוע ברחת? רק דבר אחד. במילה אחת בגדול, אפשר לקרוא למילה הזאת ספק. לא האמין מספיק במה שהיה לו בפנים. היה לו ספק. ואם יש לך ספק, אתה עוזב את הכל ובורח כל עוד נפשך בך. אותם שוטרים ידעו. היהודי הזה יברח, כמו שכל אותם אנשים ברחו קודם כן. ואז הם הרוויחו משני הכיוונים. אין שום בעיה. אם הוא היה מחזיק באותה אמת, הם היו בורחים והוא היה נשאר עם הכסף בידו. אבל המילה ספק, רבותיי, זה מילת המפתח של כל ספר הזה שנקרא דרך השם. את כל הספקות שיש לאדם בכלל, ליהודי בפרט, הספר הזה פחות או יותר, אפשר להגיד בצורה מאוד מאוד מדויקת, כללית ופרטית, פותר. הספקות שיש לנו. בחיים שלנו, בעולם, בבריאה, בבורא, במשמעות החיים, בתכלית הבריאה. כי כשיש לנו ספק, והספק מחרסם, מחרסם לאט לאט, אז אתם מכירים את האמרה הזאת. מאמין בלב. וכאן הרמח"ל בא ואומר, לא, לא. אני רוצה שיהיה לך את האינפורמציה המדויקת ביותר, שתבין את כל מערכות הבריאה, תבין את הבורא, תבין את החיים. ואז ממילא, כשהספק שר מעלינו, האמת נמצאת בתוכנו. זה בעצם הסיפור ההתחלתי. אנחנו נתחיל קצת בהקדמה. אין לנו הרבה זמן, אבל נתחיל קצת בהקדמה, ובואו נצא לדרך. בואו נראה מה כתוב. הנה זו ההקדמה. ההקדמה היא מאוד מאוד קצרה. דרך אגב, כל פרק, פחות או יותר, הוא לא יותר מ2-3 עמודים. מתומצת, ענייני וקולע. וכך הוא כותב. יתרון ידיעת הדברים על מתכונת חלקיהם, כפי מחלוקתם וסדרי יחסיהם, מידיעתם שלא בהבחנה. כמובן שאני אסביר כל דבר, נקרא 2-3 משפטים, ואז נצא להסבר. כי יתרון ראיית הגן המהודר בארוגותיו, ומיופה במסילותיו, ובשורות מטעיו, הרמח"ל מה שעושה פה, הוא לוקח את כל הבריאה המיוחדת הזאת, ומשווה אותה לגן, גן יפה, מסודר, עם ארוגות, עם פרחים, עם מקומות יפים, הוא משווה את כל הבריאה הזאת לגן יפה ומסודר. ועכשיו תשימו לב, עוד פעם, הוא מדבר פה גם הרבה ברמזים. הוא נותן לנו רמזים לדעת, אנחנו רוצים לדעת איך נוכל לחשוב. זה מה שהוא רוצה ללמד אותנו, לחשוב. הגן הזה מאוד מאוד יפה, הוא מיופה, הוא בשורות, מראיית חורש הקנים והיער הצומח בו. זאת אומרת, מה ההבדל? הוא נותן פה שתי דוגמאות. יש גן אחד מסודר, יפה, מתוכנן, ויש גן אחד שהוא קורא לו חורש קנים ויער צומח בערבוב. יער, חורש, בר, מה ההבדל בין שניהם?
הוא נותן לנו להבין, בגן הזה המסודר היפה, כנראה שיש מישהו שנטע שם משהו, כנראה שיש מישהו שסידר אותו, יש איזה גנן, יש איזה מישהו שנתן לו את הנופך היפה הזה. הוא אומר, תשמע, הבריאה הזאת, אם נסתכל עליה, זה הגן היפה הזה, הגן המהודר הזה בהרוגותיו. ואז הוא ממשיך ואומר ככה, ואז בבניין הכל המורכב בהם, אצל השכל המשתוקק לדעת, האדם השכלי בדרך כלל, האדם החושב, הוא משתוקק לדעת. יש בנו איזה מין צורך פנימי תמיד לדעת דברים. מה שלא יהיה, בכל דבר. יש אנשים שלוקחים את הצורך הפנימי, את התשוקה הזאת לדעת, ומפנים אותה הצידה. נדבר על זה, הוא מדבר על זה בהמשך הספר, מדוע עושים את זה, מה הסיבה? מדוע לקחת את הצורך, את התשוקה הזאת לדעת דברים, ומפנים אותה הצידה. אינו אלא מסע כבדה בלא חמדה. שיגע בו ויעמול ונלאה ועייף ונחת. הנה הוא מסביר. הוא אומר, אתם יודעים, הצורך בידיעה הזאת, בחקירה הזאת, אדם צריך להתעייף, צריך ליגע, צריך, אין לו נחת מזה. סך הכל חקירה. הוא מדבר פה על החקירה של החיים שלנו, חקירה של האדם. כי הנה כל אחד מהם שיגיע ציורו אצלו, לא יניח מהאיר בו התשוקה לבוא עד תכליתו. אנחנו מדברים על זה שרוצה לדעת, רוצה לחקור. ולא יניח, אנחנו לא ננוח, עד שנדע את כל הדברים האלה שהספר המיוחד הזה הולך לדבר עליו. זה ההקדמה. ואז אולי נדלג כמה שורות ונמשיך הלאה. והנה, כלל מה שיצטרך לאדם שיבחין בנושאו, הוא מדרגתו האמיתית שזכרנו. זוכרים שדיברנו בסיפור על האמת? אם הייתי מחזיק טוב טוב את התיק הזה ולא עוזב אותו, זה מידת האמת. זאת אומרת, אחרי שבדקנו, אחרי שחקרנו, אחרי שהסתכלנו על כל הזוויות ועל כל האפשרויות, להחזיק טוב טוב באמת. וזה כי הנה, כשנבחין כלל הנמצאות המוחשים והמושכלים. במהלך הספר ישנם שתי דברים שכל הזמן ניגע בהם. דברים מוחשיים ודברים מושכליים. אולי בזה אנחנו שמים רק בהגדרה הזאת מה ההבדל בין מוחשי למושכל. אם כן, דברים מוחשים זה דברים שכל דבר שבעצם החושים שלנו יכולים לתפוס אותם, לראות אותם, למשש אותם. הוא מגדיר אותם בעצם כחומר. כל חומר בעולם, אפשר לראות אותו, שתופס מקום, שתופס נפח, תופס זמן במוגבלות של הזמן, הוא קורא לו דברים המוחשיים. אפשר לחוש אותם, לראות אותם, לשמוע אותם. ישנם עוד דברים שנקראים דברים מושכליים. מושכל זה מלשון של שורש שכל. דברים שאי אפשר לחוש אותם, אבל אפשר להבין אותם על ידי הקשים לוגיים. אפשר להבין אותם על ידי הקשים לוגיים, לא צריכים לחוש, לדעת, לראות ולשמוע. אי אפשר לתפוס אותם בחושים שלנו. אלו שני הדברים. אפשר להגיד שבעצם כל הבריאה שלנו, כבר בפסוק הראשון בספר התורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הבריאה היא דואלית. כל מה שקשור לחומר בעולם, מה שקשור לתפיסת החושים שלנו, נקראים ארץ. זה נקרא ארץ. כל מה שקשור מעל לחושים שלנו, לתפוסים השכליים, המושכלים, שאפשר להבין אותם, לא דרך החושים, נקראים ארץ. זה כל הכללות של הפסוק הראשון בתורה. שמיים וארץ. מושכלים למעלה, מוחשים למטה. הוא הולך לפרק בעצם את שני הדברים האלה במהלך כל הספר. אנחנו נסיים כאן, רבותיי. ההקדמה, רק התחלנו בה. אני מקווה שבעזרת השם נוכל להיפגש בפעם נוספת, להמשיך בנקודה הזאת, ובאמת לצלול בים העמוק הזה, באוקיינוס הנפלא הזה, של המידע המיוחד בזכותו של הרמח"ל. תודה רבה.